איזה כיף לקפץ קיפוצים, אוי כן, אוי כן. איזה כיף לשיר שירים, אוי כן, אוי כן. איזה כיף לצלם סרטונים, אוי כן, אוי כן. איזה כיף לי בחיים, אוי כן, אוי כן. הצטרפו למהפכה! תעזרו לנו להפוך סרטון בשם הסרטון עם הכי הרבה צפיות לסרטון עם הכי הרבה צפיות. צפו ושתפו. כנסו פה לסרטון שמופיע על גבי המסך ותצפו בו עד הסוף ואז תשתפו. יאה!